צריכה לשבת פה ולחכות ולעשן בשרשרת. לחכות למה? לחכות לרגב שיבוא להציל אותי. כך שומר את האנרגיות לדברים אחרים. סוג של מערכת יחסים טיפולית שכזו. זאת אומרת, סיפרה לנו שיש סנת סקס מרגשת. אמורה להיות, כן, אמורה להיות. אם תהיה מרגשת. כן, יש סצנת סקס שלא צילמנו עדיין, אבל יש לי תחושה שהיא כמו שהיא כתובה כרגע, היא מדהימה. אפרת, נראה לי, אתה יודע, אפרת הולכת להיות שם חשופה במלוא הדרה. אתה יודע, זה רגב שהוא עושה סקס תלת ממדי, מה שנקרא, בפעם הראשונה מזה 3 שנים בערך. אותך זה מרגש? לא, סצנת סקס זה... לא יודע. מין סוג של מדריכה בסצנה הזו, היא מובילה אותו. יש בזה משהו מכני, אני חייב להודות. וואי, יפה, יפה, חשופת חזה מולך זה מכני? כן, זה קורה, זה אין מה לעשות, אבל זה ככה. זה סצנה שמפחידה אותו? לא, ממש לא. ממש ממש לא. אתה חושף טפח? אני מניח שאני אחשוף, כן. הבחור מסתובב ערום בדירה, בעיקרון. נראה לי שיהיה כיף. אני עושה את זה, אני לא מרגיש כלום. לצערי, הלוואי והייתי מרגיש, אבל מנותק. ובייחוד שאתה אוכל ירקות כל היום, אז בכלל מנותק.